ברוכים וברוכות הבאים לפודקאסט שלנו. יש. בוקר טוב, אלינה. שלום, בוקר טוב, התגעגעתי אלייך פה. גם אני. יפה לך הנוף הזה. תודה. אז זה מה שקורה, שדיאטנית קלינית פוגשת, מטפלת ברפואה תזונתית, והן מחליטות להביא לכם את כל מה שמעניין, את כל מה שחדש, בעולם הלא בריא שלנו. אנחנו רוצות שאתם תהפכו להיות בריאים יותר, מודעים יותר, ותשנו את דרככם. בשביל זה אנחנו פה. אפרופו, את אומרת כל מה שמעניין. מה מעניין אנשים מאוד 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 בשנים האחרונות, שזה ממש הפך לאובססיה? זריקות להרזיה. יא אלוהים, ובזה אנחנו הולכים לדון היום. ממש. אנחנו הולכים לדבר, אנחנו לא לוקחות אג'נדה, אנחנו לא אומרות כן או לא, אנחנו פורסות, כמו שתמיד הבטחנו, את הכל בפניכם ובפניכן, ואתם תחליטו מה אתם רוצים לעשות, אבל אתם תבואו להחלטה הזאת מודעים, אם כן או לא, ולמה לא. נכון. אוקיי? ומה אנחנו רוצות להגיד? שתרופות להרזיה מחליפות את כל הדיאטות וניתוחים בריאטריים? נו באמת. חבר'ה, אנחנו בדור כנראה שלא. אנחנו בעידן האינסטנט, נכון? כולם בעידן הזה מחפשים קיצורי דרך. בסוף אין קיצורי דרך. אנחנו צריכים להבין שהבסיס להכל זה צורת החיים שלנו. נכון. אז נכון. אז יש לנו איזה זריקות הרזיה כאלה, שהן מבוססות הורמונים טבעיים שהגוף שלנו מפריש, הן מבוססות הורמון שנקרא GLP, והורמון שמבוסס GAP. שנקרא GAP, נכון. בוא נסביר עליהם, כן, כי אני חושבת ש-GAP ו-GLP, כולם שומעים את זה. כל מי שהולך לקנות את התרופות, מכיר את המילה GLP-1. אז מה זה בכלל? מה זה? אז בעצם אלה הורמונים שמופרשים ממערכת העיכול. כל הורמון שמופרש ממערכת העיכול מקבל את השם המקצועי אינקרטין. ויש להם כל מיני תפקידים בזמן האכילה שלנו, כן? הם עושים הרבה דברים טובים, ותכף נספר מה הם עושים, אבל הזריקות בעצם מה שהם עשו, הם אמרו, אוקיי, הם עושים כל מיני דברים טובים במערכת העיכול, בואו ניתן אותם בכמות יותר גדולה, בכל מיני וריאציות כאלה שהגוף לא מצליח לפנות בקלות, והפכו אותם לתרופות. אז הבסיס שלהם, הרעיון נלקח בעצם באופן טבעי מהגוף שלנו, והפכו אותו למשהו יותר יעיל, אוקיי? אוקיי, אז התפקידים הראשיים של GLP... אוקיי, מופרשים מהמעי שלנו, נכון? מופרשים מהמעי, בדיוק, בתגובה לאכילה. בעיקר בתגובה לאכילה של פחמימות ואכילה של שומנים, פחמימות וחלבונים, גם שומנים, אבל הם בעיקר, המעי בעיקר מגיב ברגע שיש לו סנסורים לפחמימות, ברגע שהוא מרגיש את הפחמימות והחלבונים בתוכו, הוא אומר, אוקיי, מצוין, זה הזמן בשבילי לעבוד. אז המטרה של ההורמונים זה גם בעצם להפריש, לעזור לגוף להפריש את הורמון האינסולין, כן? בואו נסביר לאנשים שלא יודעים מה זה אינסולין ומה התפקיד שלו, אז שני משפטים על אינסולין, אוקיי? אינסולין זה הורמון שמופרש על ידי הלבלב, עוד פעם, כתגובה לאכילה של פחמימות וסוכרים, שהתפקיד שלו להכניס את הסוכרים לתוך התאים, אוקיי? הוא המפתח שפותח את התא לטובת הסוכר שיכנס פנימה, ויפיק את האנרגיה שאתה צריך, אוקיי? נכון. זה התפקיד שלו. נכון. עכשיו אנחנו יכולים להמשיך. אז התפקיד של ה-GLP זה בעצם, כן, הוא שולח כל מיני, הוא מופרש, ואז יש מין שרשרת כזאת של תגובות כימיות, שבסופו של דבר יש גירוי של הלבלב, כדי להפריש אינסולין, שזו תגובה טובה וטבעית של הגוף כתוצאה מאכילה. הוא עושה עוד דברים. ה-GLP, אחד התפקידים הנוספים שלו, זה בעצם להפחית הורמון שנקרא גלוקגון. אז עכשיו צריך להסביר להם מה זה גלוקגון. מה זה גלוקגון? הכל צריך להסביר, טוב מאוד. תראו, הגוף שלנו, גלוקגון זה עוד הורמון, הרי אנחנו שופעים בהורמונים, וכל אחד מפעיל את ההורמון האחר. כלומר, יש פה שרשרת תגובות, כמו שאלינה סיפרה, שמפרישים דברים אחרים. אז הגלוקגון, הוא נמצא כשאין לנו סוכר בדם. כשאין לנו סוכר בדם והגוף צריך אנרגיה, והוא רוצה את האנרגיה הזאת, אז הגלוקגון הוא זה שאומר לכבד, תפריש סוכר. בבקשה לתוך הדם, רמות הסוכר ירדו מדי. אז הגוף שלנו אוהב לשמור על רמות הסוכר שלו בתוך טווח מאוד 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 מצומצם. אם יש לי יותר מדי, הוא יפריש הרבה אינסולין בשביל להכניס את הסוכר הזה לדם. אם יש לי פחות מדי, כמו אחרי שנת לילה, או כמו אחרי צום, אז הגלוקגון יגיד לכבד, בוא'נה, חסר פה, תוציא קצת מהסוכרים שלך לכיוון הדם. נכון, אז בעצם כשאנחנו מתחילים לאכול, הגוף מקבל את הסיגנל, יש אנרגיה, לא צריך לפרק שום דבר, וזה עוד אחד מהדברים, כמו שאמרנו שה-GLP עושה, הוא בעצם אומר לגוף, כרגע אני מסודר, hold it, כרגע אני לא צריך עוד סוכר.
דבר נוסף וחשוב שהאינקרטין הזה עושה, שה-GLP עושה, הוא מאט את קצב התרוקנות הקיבה. משתי סיבות, כן? מבחינה פיזיולוגית שלנו, בעצם, המזון צריך להגיע בצורה איטית מהקיבה למעי, כדי שהמעי בעצם יהיה מסוגל לשלוח את כל האנזימים המתאימים, לפרק את המזון, הוא צריך זמן לזה. זה סיבה ראשונה. אז זה מצוין לנו שזה נשאר הרבה זמן בקיבה. ככל שזה נשאר יותר זמן בקיבה, זאת אומרת שאנחנו שבעים לאורך זמן. עד גבול מסוים, אתה יודע. תתני לאוכל להישאר שם יותר מדי זמן, בסוף הוא עובר... אנחנו נדבר מה קורה, בגלל שה-GLP משאיר אותו יותר מדי זמן בתוך הקיבה, ומה זה עושה. ודבר נוסף, כן, כאחת מתופעות הלוואי, הן גם חיוביות וגם שליליות, כן? אבל הקצב האיטי של הריקון של הקיבה גורם לסובה מוגבר בעצם, כן? אם הקיבה שלי מלאה, אז אני לא רוצה לאכול. אז הוא מאפשר את הסובה לאורך יותר זמן הזה. ויש לזה גם דאונסיינס, נדבר עליהם אחר כך. ודבר נוסף, שה-GLP עושה באופן טבעי, כשהוא מופרש מתוך המעיים שלנו, הוא בעצם שולח מסר למוח, אני שבע. אוקיי? הוא בעצם מפעיל את האזור במוח שאחראי על התחושות של הסובה שלנו, תחושות של ההנאה מהאוכל של הסובה, ואומר למוח, אוקיי, אני מסופק, אני שמח. אבל את יודעת, כשאני מדברת עם אנשים על הזריקות, זה מה שהכי מטריד אותם, זה למה מזריקים אותם, למה אי אפשר לקחת דרך הפה? אז קודם כל, אנחנו צריכים להסביר לאנשים שהתרופות האלה מבוססות חלבונים. נכון. וברגע שאנחנו לוקחים חלבון, דבר ראשון שקורה בקיבה זה פירוק של החלבון הזה. אז אם אנחנו רוצים את ההורמון הזה בשלמותו, שיעשה את מה שהוא צריך, הוא חייב להיות מוזרק ולא לעבור דרך מערכת העיכול שלנו. כן. כי אז הוא יתפרק, לא עשינו שום דבר. את יודעת, יש לי שיחות על זה עם מטופלים, כאילו, וזה מתחלק לשתיים. יש כאלה שהפעולה של ההזרקה הם כאילו מרגישים את זה, כאילו זה משהו של חולי, כן? בדרך כלל זריקות מקבלים אנשים שהם חולים, שלא נדע, כן? או זה עושה להם קונוטציה של הזרקות של אינסולין. יש כאלה, זה כאילו עושה להם, הזריקה, זה כאילו, אני לא באמת חולה, אני בסך הכל רוצה לרדת במשקל. נכון. ומצד שני, יש כאלה שזה כאילו עובד, הפסיכולוגיה אצלם עובדת קצת אחרת, והם אומרים, אם מזריקים את זה, אז בטח זה יותר משמעותי. עכשיו, ספציפית... כן, יותר גדולה כזאת. נכון, ספציפית בהקשר הזה, בגלל מה שהסברת, אז באמת, יש הרי תרופה, יש את התרופה הפומית שבולעים אותה. אחת כזאת. של ה-GLP. אחת כזאת. נכון. רובן בהזרקות. נכון, רובן בהזרקות, וכאילו הלכה למעשה, באמת רואים שהיא פחות אפקטיבית לאיזון סוכר וירידה במשקל. אנחנו חייבות להגיד משהו, שכל התרופות האלה להרזיה, הם נולדו כתוצאה מתרופות לסכרת. כל הדור הישן של התרופות האלה פותחו לטובת סכרתיים. כי אנחנו רצינו לקחת סכרתיים שהם מאוד מאוד כבדים, שמזריקים אינסולין, ואין להם כבר יכולת ללבלב שלהם לייצר עוד אינסולין, לעודד את הלבלב שלהם, לגרום להם לאכול פחות פחמימות וסוכרים, כי הם יהיו שבעים לאורך זמן. אבל מה ראו בזמן שפיתחו את התרופות האלה? שהם ירדו במשקל. תוצר לוואי, ירידה במשקל. את מבינה איזה חגיגה זאת הייתה? תעשיית התרופות חגגה. אם יש משהו שהם יכלו לחלום עליו, זה. תרופות... אחלה תופעת לוואי. לירידה במשקל. אין מישהו בעולם הזה שלא רוצה לרדת במשקל, אוקיי? ואם יש פה קיצור דרך קל ופשוט, בינגו. אבל זה לא קל ופשוט כמו שזה נראה. כמו כל דבר. כי בסוף הם לקחו פשוט את התרופות האלה, כן? והמינון הפך להיות מינון מאוד מאוד גדול, כדי שהירידה במשקל, התופעת לוואי הקטנה שהייתה, היא תהיה הגורם העיקרי, ולכן באמת מדובר במינונים מאוד מאוד גדולים של החומר הזה. ועוד דבר זה שהרי בגוף שלנו, כאילו אנחנו אומרים, אוקיי, רגע, אם ה-GLP מופרש באופן טבעי מהגוף שלנו, אז... כאילו, מה הבעיה? מה הבעיה? אז כאילו, למה נשים עדיין סובלים מעודף משקל וסוכר וכל הדברים האלה? כי יש אנזימים אחרים וחומרים אחרים, כן, שמופרשים ומפנים את ה-GLP בצורה מאוד מהירה. הוא מתפנה מהרגע שאכלתי, הוא מופרש, הוא מפונה בין 2 דקות לגג חצי שעה, משהו כזה. מטורף. ולכן זה כאילו אפקט נורא נורא טוב, אבל הוא מאוד קצר. אז מה שמיוחד בתרופות, כן, הרי אנחנו יודעים שאת התרופות, חלקם מזריקים פעם ביום, חלקם מזריקים פעם בשבוע, אז המולקולה שלהם מסודרת בצורה כזאת, שהאנזימים הטבעיים האלה שאמורים לפנות את ה-GLP מהדם, הם לא מצליחים לפנות אותם. עכשיו תראי מה הקטע. מה שאופתי מתסכל,
שבגלל שהתרופות האלה פותחו לסכרתיים, ובגלל שהם הפכו להיות קלות למרשם עבור כל מי שרוצה לרדת במשקל, נוצר מצב בארץ, שסכרתיים מחכים בתור לקבלת התרופות האלה, כי אין מספיק במלאי. למה אין מספיק במלאי? כי כל מי שרוצה לרדת במשקל, הולך, רושמים לו, וזה. אז בפועל, זה לפעמים הצלה לסכרתי. אבל מי שמשתמש בו זה מי שרוצה לרדת במשקל. אז מה עשינו בזה? מה עם השוק השחור של התרופות האלה? בואי נדבר על זה. בואי נדבר על זה. כמה אני שומעת, לקחתי מאמא שלי, לקחתי מחברה שלי, את זוכרת שהיה את התקופה החסר באוזמפיק, היו קבוצות שלמות, בקבוצות מטורפות עם המון אנשים בוואטסאפ, היו נוסעים מקצה אחד של הארץ לקצה השני, כי בבית מרקחת ליד אילת יש אוזמפיק, אנשים היו נוסעים. את יודעת, זה מאוד דומה למה שהיה עם הרטלין. לרטלין גם הפך להיות שוק שחור. כל הסטודנטים מבקשים את הרטלין, ונוצרות קבוצות כאלה כל פעם שזה. אנשים לא מבינים, אם הגוף שלך לא זקוק לזה, לא כדאי שתיקח את זה. אתה מתחיל לשבש לו את המנגנונים הטבעיים שלו. נכון. עכשיו יש כמה משפחות, נכון? יש כמה משפחות של תרופות, הן כולן מבוססות פחות או יותר על אותם חומרים, רק השמות. אז אנחנו נעבור על השמות, אני הולכת להקריא את זה, כי אני ממש לא מצליחה, אם אני לא רואה את האותיות. אוקיי. אז הסוג הראשון נקרא ליראגלוטייד, כן? באופן כללי, כל התרופות האלה, השמות הגנריים שלהם נגמרים בטייד. בדיוק. תזכרו, כמו אבקת כביסה. נכון. אז הראשון הוא ליראגלוטייד, שזאת התרופה אולי הכי מפורסמת טוב שהייתה לפני, עד שיצאו האביגובי והמונג'ארו, כן? זה הסקסנדה, שהיא תרופה להרזיה, והוויקטוזה שהיא תרופה, שבמהות שלה היא תרופה לסוכר. את יודעת, אבל לפני שאת ממשיכה לסוגים האחרים, אחד המחקרים יראה ספציפית על המשפחה הזאת, שחוץ מהאפקטים של כל מה שדיברנו עליהם, שזה עידוד הפרשת האינסולין והשראת סובה במוח, הם מצליחים לעשות עוד משהו. הן מצליחות להגדיל את מספר תאי השומן שלנו. אז על פניו מי שישמע, הגדלת תאי השומן, כאילו, מה, עכשיו יהיו לי יותר תאי שומן? לא, זה טוב, זה טוב. נכון. כי מה שקורה, כשיש לנו מעט תאים, אז הם מתנפחים ומתנפחים ומתנפחים, ובסוף השומן משם זולג וזולג וזולג, וזה מצב דלקתי לא בריא. זאת בעצם השמנה, כן? צריך להגיד. השמנה רגילה. מצב של השמנה זה לא מצב שיש לי עוד ועוד תאי שומן חדשים, נכון. אלא זה אותו מספר של תאים, שהוא הולך וגדל, וברגע שהוא מגיע לגודל המקסימלי שלו, אז כמו שאת אומרת, הוא נהיה מודלק. מתפוצץ, הכל זולג, הוא כבר לא מחזיק. הוא לא מחזיק. עכשיו, אם יש לי יותר תאי שומן, אז אותו שומן, במקום להתפוצץ בתוך כמה בודדים, פשוט מתפרס על יותר תאי שומן. וזה טוב לנו. למה זה טוב לנו? כי אז אין זליגות, ואין דלקתיות. אז לא להיבהל מהרבה תאי שומן, כן להיבהל מתאים מפוצצים בשומן. אז זה סך הכל תופעת לוואי לא רעה של התרופה. לא, תופעת לוואי לא רעה בכלל. היא בעצם, הרי תמיד סוכר והשמנה הם חלק ממה שאנחנו קוראות לו, לא אנחנו קוראות לו, כן, שנקרא בעולם הרפואי תסמונת מטאבולית, שבעצם העניין הזה של ההפרעות שומנים בדם, שאנחנו רואים את הטריגליצרידים כבר זולגים לתוך הדם, כן, והדלקתיות, זה חלק מהתסמונת. זאת אומרת שבפוטנציאל יש לתרופה הזאת את היכולת ממש לשפר בריאות מטאבולית כללית, בגלל הגדלה של מספר תאי שומן, כן? אז יש לנו את המשפחה הזאת, שדיברנו עליה, שמכירים את הסקסנדה, כולם מכירים, כלומר, היא הוותיקה יותר, ויש עוד משפחה. יש לנו, כן, שנייה, אני מקריאה, דולגלוטייד, כמה שאני הוגה את זה נכון, דולגלוטייד, שזה הטרוליסיטי, שזה פחות מוכר, כי הטרוליסיטי זה נטו תרופה לסוכרת. נכון, אני חייבת להגיד, אבא שלי משתמש בטרוליסיטי, ואני לא בעד תרופות במיידי, אבל יש מקרים, שבאמת אין ברירה. אבא שלי חולה אלצהיימר. הוא לא יכול לשלוט על אורח החיים שלו. הוא לא יכול לשלוט על האכילה שלו, וזה פתרון מצוין בשבילו לשלוט ברמות הסוכרים והסכרת שהתפרצה לו. אז כן, לפעמים אנחנו צריכים את זה. אנחנו פשוט צריכים את זה. גם השימוש בה, כן, זה גם אחת לשבוע. תחשבי שזה לא פעולה שהוא צריך לעשות כל יום, או מי שעוזר לו צריך לעשות כל יום. זה מאוד... בואי, לא נעים להזריק כל יום. הניהול של המחלה הופך לי יותר קל. לא, זה לא נעים. זה לא נעים. זה לא נעים. אוקיי, והסוג השלישי זה הסמיגלוטייד, שאלה המפורסמים, כן, שזה האוזמפיק, הוויגובי והריבלסוס.
שהוא היחיד, הריבלסוס שאנחנו מקבלים דרך הפה, וכמו שאלינה אמרה קודם, גם הוא נמצא שהוא פחות יעיל. נכון. כן, זה מה שמטופלים מדווחים. זאת אומרת, המינון הוא לכאורה אותו מינון, אולי אפילו בריבלסוס לדעתי יש אפילו יותר, בגלל הפירוק. כי הם לוקחים בחשבון את הפירוק, אבל בפועל מרגישים פחות, שיכול להיות שזה, אתה יודעת, גם פסיכוסומטי כזה, אני לא יודעת, אבל מרגישים פחות. אז במינון נמוך הם בעצם רק מעכבים, כן? כי שוב, אלה תרופות כאילו, הם נולדו כתרופות לאיזון סוכר, והם במינון נמוך הם רק מעכבים את ההפרשה של גלוקוגון, זאת אומרת, מאפשרים שליטה יותר טובה בסוכר, ובמינונים יותר גבוהים, אז הם כבר עושים את כל מה שדיברנו עליו, בעצם הריקון של הקיבה יותר איטי, והפעלה של מנגנון הסוב במוח. ואז, החלטתי שמפתחים תרופה חדשה, שמשלבת בתוכה, חוץ מה-GLP-1, את ה-GAP, זה עוד אינקרטין שנמצא במעי שלנו, מופרש דווקא מהחלק הנמוך של המעי שלנו, כשה-GLP מופרש מהחלק הגבוה של המעי שלנו, ואמרו, יאללה, בוא נשלב כוחות, בוא נגביר את הכוח, כי גם ל-GAP יש יכולת לעודד הפרשה של אינסולין, אז זה כוח עזר, אוקיי? והמשפחה החדשה, איך קוראים לתרופה? שכחתי. רגע. טריזפטייד. לא, זה החומר הפעיל. כן, מונג'ארו. מונג'ארו, זה התרופה כאילו הכי חדשה שיש, היא משלבת את שניהם, ובאמת רואים שיש פה השפעה יותר גדולה של התרופה הזאת. נכון, בעצם מה שהם עשו, הם לקחו את ה-GLP שאנחנו יודעים, והוסיפו לו עוד סוג, כאילו נתנו לו עוד קצת דלק. ההשפעה שלו לא מאוד שונה מה-GLP, אבל ביחד יש להם כוח קצת יותר גדול. כן, מה שרואים, שהוסיפו את ה-GIP, זה שרמות הטריגליצרידים גם יורדות. כלומר, זה לא רק, כאילו יש עידוד גם של תאי השומן לקבל יותר שומן לתוכם, מה שמוריד באופן טבעי את רמות הטריגליצרידים בדם. שזה מצוין. שזה גם, שוב, כמו שאמרתי קודם, טריגליצרידים גבוהים, בדרך כלל מגיעים עם ערכי סוכר, עם השמנה, בעיקר השמנה בטנית, וזה חלק מהתסמונת המטאבולית, וכן. אז על פניו, לא יודע, אז אני שמעתי רק טוב. תכלס. נכון, יש הרבה טוב. עד עכשיו שמעתי רק, אז מה רע? בוא נדבר גם על הרע, כי בכל דבר טוב יש גם רע, נכון? אז כן, אז כמו לכל דבר טוב, יש לתרופות האלה גם תופעות לוואי. אני חושבת שצריך להכיר אותם. אבל לפני התופעות לוואי? כן, למי התרופה לא מיועדת, לא כולם יכולים. אסור, נכון. כן, אסור לתת. אז נשים בהיריון לא יכולות לקחת את התרופות האלה. מה עוד, אנשים עם דלקות בלבלב בעבר, שהיו להם דלקות בלבלב בעבר, אתם תכף, כשנדבר על תופעות הלוואי, תבינו למה יש מגבלה על האנשים האלה. אנשים שהיה להם גידולים, או שיש להם גידולים בבלוטת התריס, או שיש להם נטייה במשפחה לאחד מהדברים האלה, אנחנו אומרים סטופ, אל תיכנסו לשם, ואנשים עם אי ספיקת כליות, גם, בסוף זה פירוק של חלבונים. וגם נשים בתהליכי פוריות. גם, אני חושב שזה חשוב. להתעסק איתם בכלל. אני אגיד לך למה זה חשוב להגיד, כי הרבה פעמים, הרבה בעיות פוריות נגרמות בגלל עודף משקל, ואז נשים אומרות, אוקיי, אני רוצה לרדת במשקל מהר, כדי שזה יעזור לי להיכנס להיריון, וכן משתמשות בתרופות, ולכן אין לנו מחקרים על מה זה עושה, בשילוב של כל ההורמונים שמקבלים, כן? מקבלים המון הורמונים, ותזכרו שכל הורמון מפעיל הורמון אחר, אז יש פה שרשרת של תגובות שאנחנו לא יודעים איך זה יסתיים. נכון. טוב, אז זה תופעות לוואי. אז חלק מתופעות הלוואי, באמת, אנשים יודעים, הם יודעים שכשהם הולכים לקחת אחת מהתרופות האלה, הם יסבלו מאיזה שהם תופעות במערכת העיכול. חילות, הקאות, עצירויות. עכשיו, למה כל זה בעצם קורה? צרבות. למה כל זה קורה? הרי אם אני מעכבת את האוכל שלי במערכת העיכול, שזה בסדר, לעכב קצת זה בסדר, אבל לעכב יום שלם זה כבר סיפור אחר, נכון? שבוע. אז תחשבו על האוכל, על חוסר התנועתיות של המעי שלי, כי האוכל לא מגיע אליו, ותחשבו על האוכל שנתקע במעי ואמור לצאת החוצה, והוא לא יוצא. וזה לא נגמר רק בעצירות, כי העצירות מובילה לתחורים, וזה מוביל לפיסורות, ומוביל לכל מיני דברים לא טובים, אבל כן, זו תופעה שכמעט כולם יחוו את ההפרעות במערכת העיכול. כל אחד בדרך אחרת. ברמה אחרת, כאילו כל אחד ברמה אחרת. יחוו. אוקיי? נכון, ובאמת, הרבה אנשים מפסיקים את השימוש בתרופה הזאת, כי זה יותר מדי בשבילם. אגב, אני רוצה להגיד, שמי שמשתמש בתרופה וסובל מצרבות, כדאי להפחית מוצרי חלב.
מוצרי חלב בשילוב עם התרופה הזאת, כן, וכמה וכמה מטופלים, עשינו את הניסוי הזה, זה שיפר. לא אגיד שזה אלים לגמרי, כן, כי זה לא רק המוצרי חלב, אבל זה שיפר משמעותית את הצרבות, את התחושה של הצרבות. תקשיבו, זה או שזה עולה למעלה, או שזה יורד למטה, אבל זה משפיע באיזושהי צורה. עכשיו, עוד תופעת לוואי, זה הדיכוי תאבון, אז על פניו זה כאילו תופעת לוואי טובה, אבל לא, מה שרואים, שהדיכוי תאבון הזה, לא עושה טוב למוח שלנו, כי הדיכוי הזה, מעלים לנו את כל חדוות האכילה, ולא רק מעלים את כל חדוות האכילה, כל מה שקשור למנגנוני התגמול במוח, גם מדוכא. ואז דברים שאנחנו עושים פתאום, אין להם פידבק מהמוח. ולא נעים, לא כיף, ורואים המון תופעות של דכדוך, של דיכאון, עד לרמה של תחושת אובדנות. עד רמה כזאת. ואלה התופעות לוואי שלא מדברים עליהם מספיק. לא מדברים עליהם מספיק, ונורא נורא חשוב להגיד את זה. אנשים אולי חושבים שזה, אולי קשור, את יודעת, לתקופה, לשנים האחרונות, אולי משהו אישי, שזה יכול להיות. אבל כשמשתמשים בתרופה הזאת, מאוד מאוד חשוב לשים לב לשינויים במצב הרוח. ואם אתם מרגישים עייפות, זה עייפות נפשית כזאת, מין לאות כזאת, חוסר מוטיבציה, חוסר חשק. חוסר מוטיבציה זה בדיוק המילה, כן. כן, חוסר מוטיבציה, לאות, כאילו אין כוח. לדבר עם הרופא, להפסיק את השימוש בתרופה מיד. שוב, זה דברים שלא מדברים עליהם מספיק, אבל הם קיימים והם קורים. מה עוד? וואו, טוב, התופעת לוואי הכי מה שנקרא קרובה לליבי, זה איבוד מסת שריר. וואי, זה נורא בכלל, נכון, אנחנו נרחיב על זה מאוד. כן. מה זה אומר? זה אומר, כשאנחנו בתהליכים של ירידה במשקל, המטרה שלנו כמטפלות, ושל אנשים שנמצאים בתהליך, זה לרדת במשקל בצורה כמה שיותר איכותית. זאת אומרת, לשמור בכל מחיר על מסת הגוף הרזה שלנו, שזה שרירים והעצמות שלנו, אוקיי? ושאחוז הירידה יהיה כמה שיותר מתא השומן. אנחנו רואים באופן סיסטמטי, ויש על זה היום מחקרים, והיה, את זוכרת את בשנים האחרונות, כל התמונות שרצות באינסטגרם של אוזמפיק פייס, שהם נראים, שאת רואה שזה לא רק עיבוד שומן, זה כאילו כל מבנה הפנים שלהם משתנה. ירידת נפחים. ירידת נפחים. ממש ירידת נפחים. ממש. אז זה שומן וגם מסת שריר. עכשיו, מה זה אומר? כאילו, אם נגיד אני עכשיו שוקלת 100 קילו, בסדר? 50, סתם אני זורקת מספרים כדי שלנו נוח. כי זה לא החלוקה הנורמלית, כן, אבל לא נורא. 50% מה-100 קילו האלה זה שומן, ו50% שריר. השתמשתי באוזמפיק, ירדתי במשקל, הגעתי ל-60 קילוגרם, ומתוך ה-40 קילוגרם שאיבדתי, איבדתי גם הרבה מסת שריר. עכשיו, המשקל עולה. כי הפסקתי להזריק. הפסקתי להזריק. אי אפשר להזריק כל חיינו, נכון? מבסוטית, 60 קילו, בריאה, הכל מצוין, הפסקתי להזריק, או לא משנה, או כי תופעות הלוואי, הפסקתי להזריק מסיבה כזאת ואחרת. עליתי את המשקל בחזרה. לאותו 100 קילו, לא גרם יותר, אבל הרכב הגוף שלי השתנה. זאת אומרת שאם אז הייתי 100 קילו 50-50, היום אני 100 קילו, רק 40% שריר ו60% שומן. זאת אומרת שכל הבריאות המטאבולית שלי כבר השתנתה. בגלל השינוי הרכב הזה. בגלל שינוי הרכב, וזאת הבעיה, שכשעולים בחזרה את המשקל, והרבה פעמים שכן, זה גם אחת מתופעות הלוואי של התרופות. once הפסקנו להשתמש, אין אפקט. אתם לגמרי בידיים של ההרגלים שלכם. נכון. תראי, בואי, אי אפשר להמשיך כל חיינו, קודם כל, כי הגוף בסוף מתרגל, גם לזה הוא מגיב פחות ופחות, כמו כל דבר שהוא מקבל לאורך זמן. דבר שני, זה מאוד יקר. יקר מאוד. מאוד יקר. כלומר, יש אנשים שמוצאים 1,200 שקל כל חודש, רק על התרופה הזאת. נכון. וכולם יכולים להרשות את זה לעצמם. להמשיך את זה. גם אם יש לך את הכסף, עוד פעם, הגוף מתרגל לאורך זמן, ואז האפקט הולך ויורד, והמינונים צריכים לעלות יותר ויותר. והמחיר עולה במקביל, ואני לא מדברת רק על המחיר הכלכלי, אני מדברת על כל מחיר, המחיר של תופעות הלוואי, שמגיעות יחד עם המינונים הגבוהים שהולכים וגדלים. אוקיי. עכשיו בוא נגיד אני איש צעיר, או אישה צעירה, כן, איבדתי מסת שריר. אני אלך לחדר כושר, אני אעמיס את עצמי בחלבון, אני אעשה עם הנכוח, אני אחזיר לעצמי את מסת השריר. מה קורה עם אנשים בני 70? עם עודף משקל שמשתמשים. בוא נדבר על אנשים בגיל המעבר. בסדר? למה חייבים ללכת עד גיל 70? גיל 50, אוקיי? יש לנו עיבוד יותר מהר של מסת העצם ומסת השריר, ובשניהם אנחנו פוגעים.
כשאנחנו לוקחים את התרופות האלה. נכון, זאת אומרת, זה גם העיבוד שריר הטבעי שקורה לנו בגיל 50, ופלוס עוד נוקאוט של התרופה. אבל למה אמרתי גיל 70? כי שם אנחנו כבר נכנסים באמת גיל השלישי, והאנשים האלה בסיכון מאוד מוגבר לסרקופניה. בגיל 70, רוב האנשים שסובלים מעודף משקל, למרות המשקל הגדול שלהם, אין להם מסת שריר גבוהה. נכון. תתני לתוך זה עוד תרופה שמורידה את מסת השריר. סרקופניה זה מצב של עיבוד מסיבי, גם של כוח, גם של מסת השריר, וגם של הכוח של השריר. זאת אומרת, היכולת שלהם לעשות פעולה פשוטה, כמו לקום מהכיסא, כמו להרים שקית קניות, היא פוחתת עוד יותר, וזה משהו שצריך להיות מאוד זהירים בגילאים האלה, עם התרופות האלה. אז אנחנו כל הזמן אומרות שבכלל מסת השריר זה משהו שאנחנו צריכים לטפל בו מגיל מאוד צעיר, כי רק ככל שאנחנו מתקדמים בעשורים שלנו, המסת שריר הזאת הולכת ויורדת ויורדת, כתהליך טבעי שקורה בגוף. אז אנחנו צריכים לפצות על האובדן הזה, כל הזמן לפצות על האובדן הזה. אז אם אתם לא עושים עבודת כוח, ואתם מזריקים, אתם כאילו בסיכון כפול מבן אדם רגיל לא עושה עבודת כוח, אבל גם לא מזריק, אוקיי? נכון. אבל יש עוד תופעות לוואי, כן, שאנחנו יודעים שזה כל מה שקשור לבלוטת התריס שלנו. רואים השפעה היום של בלוטת התריס. אז אני אומרת לכם את הדבר הבא, אם אתם מרגישים פתאום בגרון שלכם אי נוחות, צרידות, בעקבות זה שהתחלתם לקחת את התרופה, צרידות, איזה בליטה פה שגדלה לכם בגרון, תעצרו, תלכו לרופא ותתייעצו, כי זה אחד מתופעות הלוואי שרואים היום אחרי 5-6 שנים של שימוש באוזמפיק. אז אתם יודעים שזה שם, שימו לב. אז אם יש לכם גם בכלל רגישויות עם בלוטת התריס, או יש לכם במשפחה עניינים עם בלוטת התריס, תעצרו ותחשבו אם בכלל אתם רוצים להתחיל לקחת את זה. נכון. אוקיי? וגם כסמרה, זה בעצם מעלה את הסיכון לאבנים בכסמרה, זה יכול לגרום להיפוגליקמיה, זאת אומרת ירידות חדות מדי ברמות הסוכרים, וגם לפגוע בכליות. אז שוב, כמובן, זה רשום כזה מאחורה בתרופות, ואנחנו תמיד מסתכלים על זה ואומרים, בסדר, זה סיכון של 1 למיליון, אבל צריך להכיר את הסיכונים האלה, בשביל, כמו שאמרת, אם אני מרגישה משהו פתאום פה, כן, משהו קורה לי פה באזור של בלוטת התריס, אני לא שעננה, אני יודעת שאני משתמשת באחת מהתרופות האלה, אני רצה לרופא. נכון. עכשיו תראי, זה לא רק זה, כל הסיפור של דלקות בלבלב, שגם פתאום הולכות ועולות בעקבות השימוש בתרופות, למה? כי אנחנו מגרים את הלבלב כל הזמן. התרופות האלה, ה-GLP-1 בכמות כזאת, אומרת ללבלב, תייצר יותר אינסולין, מסכן, כאילו הוא עובד על טורבו, הלבלב. בסוף, גם הוא לא מצליח לעמוד בזה. כן, אני נתקלתי במקרים בודדים, אבל היו לי 2 מטופלים שחטפו פנקרטיטיס. סתם שתדעו מה זה פנקרטיטיס, יש את הכאבי בטן הרגילים של השימוש בתרופה, ויש כאבי בטן שמורידים אתכם על הברכיים, אתם משתמשים בתרופה ואתם סובלים מכאבי בטן מאוד מאוד קשים, הקאות, כן, בדרך כלל פנקרטיטיס מלווה בהקאות, זה ישר למיון, זה אפילו לא לרופא משפחה. בלי להפחיד אתכם, אבל. אחרי כל הטוב ששמענו, ושמענו גם את כל הסיכונים, וכן, זה באותיות הקטנות, שאף אחד לא טורח לקרוא כשהוא מזריק, הוא רואה רק את הטוב. יש לנו גם בכלל נטייה לראות רק את הבנפיטס, ולא לראות את כל הנזקים שדברים עושים. לא ראיתי, לא שמעתי, לא ידעתי. לא ידעתי, כן. הרבה פעמים אומרים לי, אבל הרופא לא אמר לי, אל תסמכו על הרופא, תקראו בעצמכם. כל אלון של תרופה שאתם לוקחים, גם סתם עבור כאב ראש, תפתחו את האלון ותקראו מה תופעות הלוואי. אני חושבת שאחרי שתקראו את תופעות הלוואי, לא בטוח שתרצו לקחת את התרופה. לא בטוח שתרצו. את קוראת פה למהפכה, ענבל תיזהרי. אז קודם כל, יש לנו בשורות, אנחנו לא רק איוב פה, נכון? לא רק בשורות איוב. הפוך, בדיוק ההפך, אנחנו מביאים לכם את הדברים הטובים, רק שמים בכוכבית, אבל תיזהרו, תהיו מודעים, זה הכל. יש לנו יכולת להעלות את ההורמונים האלה בצורה טבעית. נכון. יש לנו יכולת בצורה טבעית. איך? אם נדאג למזון, לדוגמה, הדבר הראשון, אם נדאג למזון שישאר יותר זמן בקיבה, הנה הרווחנו את ההשפעה של ה-GLP-1, ככה בלי להתאמץ, בלי להזריק ובלי כלום. אז נכון, זה לא יישאר שם יום שלם, בואו, בסדר. אבל הוא יסביע אותנו לאורך זמן. ישאיר לי כמה שעות. עכשיו, מה, אם אני אוכלת שומן מן החי, אוקיי? רגע, המזון שנשאר יותר זמן בקיבה, אז אני מניחה שהתכוונת לחלבון ושומנים? לגמרי, אבל אם אני משווה, בואו נעשה לצורך ההשוואה, אני משווה מזון, לדוגמה שאכלתי עם שמן קנולה, או מזון שאכלתי עם שומן בקר, או עם חמאה,
זה שהיה עם חמאה ושומן בקר, השומן שכולם מפחדים ממנו. כן, כולם מפחדים ממנו, פי 2 עד 3 פעמים יותר, ישאיר את ה-GLP-1. כלומר, ישאיר את יפריש GLP-1 וישאיר. אנחנו אוכלות חביתה, שומן בקר. לגמרי, או חמאה. עם חמאה יותר טעים. עם חמאה יותר טעים. אוקיי, אז כן. אז כל דבר שיש לכם בתזונה, שהוא מבוסס שומן מן החי, ישאיר לכם, וחלבון, ישאיר את האוכל שלכם יותר זמן בקיבה. מבסוטים? לגמרי. וגם מזונות שמכילים חומרים שנקראים פוליפנולים, הם נמצאים בהרבה מזונות, גם בשוקולד, גם בפירות יער, כן? בקפה. בקקאו. ויש משקה אחד מסוים, שהסתבר שהוא ממש כאילו גורם לגוף להפריש GLP-1, שזה מטה, שזה משקה דרום אמריקאי מריר כזה, כן? נכון, הם שותים את זה אחרי הצהריים עם הקשית, אם אתם רואים דרום אמריקאים, הם יושבים עם כוס גדולה כזאת וקשית, מלא עשבים כאלה מלמעלה. תדעו לכם שה-GLP שלהם גבוה. לגמרי. אולי בגלל זה, הם גם אוכלים הרבה בשר, והרבה שומן מן החי. בשר ושומן. נכון. הם חיים טוב סך הכל. לגמרי ככה. כן. אז אוקיי, אז החלטתם שבכל זאת, אתם רוצים לקחת את התרופה, לא משנה מה הסיבה, בסדר? כי התייאשתם, למרות שאני אומרת אין דבר כזה, אין ייאוש בעולם, בסדר? אין. אבל נגיד שהחלטתם שאתם הולכים, ומתחילים עם התרופה הזאת, אז קודם כל, לאט, אל תרוצו להעלות את המינונים, אני יודעת זה מפתה, כי אתם רוצים לרדת במשקל מהר, אבל לאט תעלו את המינון, תנו לגוף שלכם להסתגל, להתרגל, אל תציפו אותו, גם לדברים טובים הגוף צריך להתרגל, אל תציפו אותו בכזאת כמות של GLP-1 על ההתחלה. זה גם מוריד את כל תופעות הלוואי, ההסתגלות הזאת, אבל גם זה עושה עוד משהו. יש אנשים שמזריקים חצי מהמינון, כן? והם מרגישים לגמרי את התופעות של התרופה, הם כבר יורדים במשקל, הסוכר שלהם כבר מתאזן, הם לגמרי מרגישים את הסובה הזה, אז בגלל שהגוף מתרגל, אז תמצאו את המינון הזה, זאת אומרת, תלכו איתו עד שאתם מרגישים, אוקיי, הנה האפקט יורד, ואז תעלו את המינון, ואז בכלל הזמן שהתרופה הזאת משפיעה עלינו, כאילו לטובה, נותנת אפקט, כי אמרנו שהגוף מתרגל, יותר ארוכה, אז תמצאו כל מינון, לא לרוץ. בדיוק. דבר שני, שהוא מאוד קריטי. כבר לקחתם את התרופה, תנצלו את הזמן הזה, שיש לכם קביים, יש לכם מי שעוזר לכם לעשות את השינוי שלא הצלחתם לעשות עד עכשיו. את כל השינוי באורח חיים שלכם, כי מה לעשות? התרופה לא באה להחליף את זה. התרופה היא רק הקביים שלכם, עד שתעשו את השינוי הזה. אז הנה, יש לכם פה עכשיו הזדמנות עם חבר שעוזר, לעשות את כל הדבר הזה, לאכול פחות פחמימות, לאכול יותר שומנים וחלבון, לעשות יותר פעילות גופנית, הנה ההזדמנות, והמשקל שלכם ירד עם העזרה של התרופה. אז סבבה, נצלו, כי יגיע רגע שתצטרכו להפסיק את התרופה, ואז מה? מה שיחזיק אתכם, זה השינוי שעשיתם, לא התרופה. זהו, נגמר. ממש ככה. אני אומרת את זה לכל מטופל, אין מצב שאתם מתחילים שימוש בתרופה, מבלי לשלב בשאיפה אימוני כוח. לא אימוני כוח, זה יכול להיות שחייה, זה יכול להיות שיעורי עיצוב, זה גם יכול להיות פילאטיס, אבל הכוונה היא לא רק אירובי, זאת אומרת, לא רק ריצה והליכה, כי הם לא נותנים מספיק משקל והתנגדות לגוף, ואז מסת השריר בעצם לא נשמרת מספיק טוב. תמיד שיהיה לכם בראש שאני מרזה, אבל אני מרזה גם בשריר. אני לא רוצה להרזות בשריר, אני רוצה לשמור על השריר שלי חזק וטוב, שריר זה רקמה מטאבולית הכי גדולה שיש לנו בגוף. היא צורכת הכי הרבה אנרגיה. נכון. תכלס. אז... זו הסיבה שגברים, יימח שמם, יכולים לרדת. אתה מוחה? על יימח שמם? יורדים בכזאת קלות במשקל, בגלל מסת השריר הגדולה שיש להם ביחס לנשים. אגב, ולא אל תתבשם, בסדר? זה לא נשמר לתמיד, צריך לעבוד על זה. לגמרי. גם אתם מאבדים מסת שריר עם הגיל. תגידי לי, כאילו, למי את מדברת? שהם ידעו. נכון, אז יש לנו פה את הצלם המהמם שלנו, את מיקי, והוא ככה זורק לנו כל מיני הערות כאלה, אז הנה, קיבל תגובה. מיקי, אתה תערוך את זה. לא, זה בפנים. אוקיי, אז מה עוד לשים לב? אם אתם סכרתיים, חבר'ה, שימו לב שבעתיים, כי אתם מזריקים אינסולין או לוקחים תרופות להורדה של סוכר, ואז מה שקורה, אתם יכולים להגיע למצב של היפוגליקמיה, כי הגוף, הלבלב שלכם מפריש יותר אינסולין, ואתם גם מזרקתם, או לקחתם תרופה להורדת סוכר, ורמת הסוכר שלכם תרד מדי, ואז כן. אתם עלולים, והיפוגליקמיה, אף אחד לא רוצה להיות שם, זה מצב מסכן חיים. בעיקר האינסולין,
כי אתם ממשיכים להזריק את אותה כמות של אינסולין, והערכי סוכר יורדים, כן, בעצם התרופה משפרת את הרגישות לאינסולין. זאת אומרת, כדי להגיע לאותה רמת סוכר, אתם צריכים הרבה פחות אינסולין. נכון. אז צריך ממש לתאם את זה עם הרופא, ואם אתם חווים היפו, זה הסימן שאפשר להוריד את כמות האינסולין בגדול. כמובן לא על סמך דעתכם, אבל לעשות את זה עם רופא, או אחות סוכרת שמלווה אתכם. בדיוק. וואו, מה עוד? נראה לי שפרסנו הכל. אני חושבת, דיברנו על הסיפור של המצב רוח, ולשים לב למה קורה לנו, ודיברנו על קטע של צרידות, וגוש בגרון, ואי נוחות בגרון. וכל הדברים הטובים של ה-GLP, והם באמת, צריך להגיד שהם עוזרים להרבה אנשים, זה כלי טוב, אם יודעים להשתמש בו, כמו כל כלי, כן? זה כלי מצוין לעזרה עצמית, לאיזון הסוכר, לירידה במשקל, לעזור לבריאות שלכם, אבל צריך להשתמש בו נכון, ואני מקווה שקיבלתם מפה את הטיפים ומזכירים הטובים. תמיד, זה לא מחליף שינוי אורחות חיים. זה לא מחליף. שום דבר לא מחליף את זה. שום דבר לא מחליף את זה. יופי. אבל נראה לי שפרסנו להם הכל, לטוב ולרע. ואם עדיין יש שאלות, אז אנחנו פה. בדיוק. תרשמו לנו. אהבתם את הפרק, פרגנו לנו בלייק, אנחנו תמיד שמחות לקבל פרגונים, זה כיף. לגמרי. ואם יש לכם חבר, חברה, איש משפחה שיהנו מהפרק הזה, אז תעבירו לו אותם, ואנחנו נתראה בפרק הבא. צוות שוקו וניל. צוות שוקו וניל. יאללה, ביי.